נגב מינרלים תעשייתיים בעם מתמחה בכרייה והשבחת מחצבים כבר למעלה מ-50 שנה. מוצרי החברה, סיד, גיר וכל סיליקה משתלבים כמעט בכל תחומי התעשייה. בכימיה, מתכות, חשמל, מזון, בנייה, זכוכית, התפלה ואיכות סביבה. בנגב מינרלים מועסקים למעלה מ-70 עובדים, והיא גאה להיות מהחברות המובילות בארץ בהשבחת אוצרות הטבע של ישראל. השימוש בחול ובמחצבים ידוע לאדם עוד מתקופת האבן. בסין יוצרו כלי חרס לפני 18,000 שנה. המצרים למדו לייצר זכוכית מחול בשנת 3,000 לפני הספירה. ושימוש בסיד לצביעת הבית ואיתום בורות מים מוזכר במשנה ובגמרה. עם קום המדינה ופיתוח התעשיות המקומיות, התגלו איכויות החול המיוחדות של הנגב ומכתשיו. וכך בשנת 1953 הוקם מפעל החול במכתש הגדול והיווה ספק יחידי לתעשיית הזכוכית בארץ, מפעלי השיש המלאכותי ולכל בתי יציקת הפלדה והמתכת בישראל. במשך שנות פעילותה הרבות צברה החברה ידע ומיומנות רבה בניצול מינרלים הנמצאים באדמות הנגב והתאמתם לצורכי התעשיות השונות. ובשנת 94 הוקם מפעל נוסף במישור רותם המעסיק 40 עובדים. בנוסף לתצרוכת הסיד של תעשיות כימיקלים לישראל, מספק המפעל תוצרת למפעלים כימיים, למוצרי בנייה מתוחכמים, מפעלי מזון, תעשיית הזכוכית ולמתקני התפלה. מפעלי החברה מייצרים כ-800,000 טונות של תוצרת בשנה, אשר נשלחת ללקוחות הרבים על גבי 80 משאיות בכל יום. בין לקוחות נגב מינרלים נמנות חברות מהגדולות במשק, אשר אינן יצואניות גדולות, ובכך תורמים מוצרי הסיד של המפעל לייצוא וסחר החוץ של ישראל. נגב מינרלים מתגאה באיכות חומרי גלם וברמת ניקיונם שאינה מהגבוהות בעולם, ובמוצרי החברה אשר נבדקים בקפדנות על ידי מעבדת כימיה. במחלקת מחירות ושירות לקוחות, הנותנים מענה מיידי ללקוחות ואפשרות להעמסת משאיות 24 שעות ביממה. בגמישות במתקני הייצור לצורך התאמת מוצרים קיימים וחדשים ללקוחות השונים. בכוח אדם איכותי הכולל מהנדסים בעלי ניסיון רב. בתוצרתה אשר משמשת לתהליכי הגנת סביבה כגון נטרול שפכים תעשייתיים וספיחת מזהמים. וכן בתרומה למאמץ הלאומי במלחמה במשבר המים, על ידי אספקת חומרים חיוניים בתהליכי התפלת המים במתקנים השונים. בשנת 2009 החלה החברה את ביצוע פעולות השיקום הגדולות ביותר בישראל עבור הקרן לשיקום מחצבות ובשיתוף הגופים הירוקים. בסיומן יושב המחתש למצבו הטבעי, תוך שימור תופעות טבע גיאולוגיות שנחשפו במהלך פעילות הקריאה, ויוקם מוזיאון ופארק לאומי. באותה שנה, בעיצומו של המשבר העולמי, לקחה החברה בבעלותה של קבוצת רזין החלטה אמיצה, להכפיל את כושר הייצוא ולבנות תנור חדש בייצורה של חברת מרץ השוויצרית, תנור שאינו פאר הטכנולוגיה של כליית הסיד. התנור החדש בעל מחשוב משוכלל, מייצר סיד ברמת איכות גבוהה הניתנת לשליטה ייחודית בהתאמה לדרישות הלקוח. כמו כן, לתנור יכולת טיפול בסוגי אבן שונים, ביעילות רבה בתכנון הקריאה וניצול משאבי הטבע של ישראל. כל זאת בכושר ייצור של 370 טון ליום, תוך שימוש חסכני באנרגיה ויכולת הזנת מזות, גז או ביוגז. כמו בכל שנות קיומה, נגב מינרלים תעשייתיים בעם מתחייבת להמשיך ולהוביל את תחום תעשיית הסיד, הגיר וכל הסיליקה בישראל, תוך שמירה על רמת האיכות והשירות הגבוהה ביותר ללקוחותינו.